בחסידס, כאתו תויר ניירי הוויה, והוויה הגיע חושקי. הוא אומר לי פעמיים והוויה. אז רב מסביר, יש אתו תויר ניירי, יש שתי הוויה, ויקרו הוויה, הוויה, השם השם כאן רחם וחלני, כן, אומר כל יום. אז אמרתי פעמיים הוויה, אז יש הוויה שבסדר השתלשלס, ויש הוויה שלמיילים משתלשלס. זה שני דרגות שונות בהוויה, הוויה שלמיילים משתלשלס הוא שלוי בערך יותר גבוה עם הוויה שבשתלשלס. אז אתו תויר ניירי הוויה, הקדוש ברוך היא מאיר, מאיר, מאיר. אבל זה הוויה רגיל שבשתלשלס, והוא מאיר. לא אם אתה שיש משהו מיוחד, חושך מיוחד. אחר כך יש והוויה, זה השם הוויה יותר גבוה, שזה יכול להאיר גם את החושך. כי בפשטס, על מתי שיש זמן רגיל, אז מספיק אור רגיל. אם יש חושך מאוד חזק, ביום לא צריך הרבה אור, כי אומר יש אור. כדאי להאיר חושך, חושך, כל מה שחושך יותר עמוק, צריך דרגי יותר גבוה שיכול לרדת עד למטה. כמו שביאים כל פעם את המושל, שלוש של אופן מושל, שלם המלך. כל מה שאדם חכם יותר גדול, הוא יכול יותר לרדת נמוך יותר. סתם חכם הוא יכול לדבר רק לחכמים. אנושים רגילים, הוא לא ידע לדבר. הוא לא ידע איך לרדת. זה הגבולה. אבל כדאי לרדת למטה, כל מה שאתה יותר מבין את העניין ואתה תופס את העניין יותר בעמקות, אתה יכול יותר ויותר לרדת, להוריד את זה לרובדים מאוד מאוד נמוכים. ואיך כי הם שלויים עם כל אודם, יש כזה מדרש, אפילו מן השויטם. לסתדר גם עם שויטם, זה חוכמה גדולה, וצריך יותר חוכמה לזה. אז כדאי להעיר גם את החושך, אז כתוב, והוויה, והוויה, זה הוויה יותר גבוה, למיילי משתל של אס, ויגיע, יגיע זה אור, חושך, גם אותה חושך. יש נרס המקדש, זה שבע. יש נרס חניקה, שבזמן הגולוס, אז פה צורך אדרבה, זאת אומרת, הנרס חניקה הם יותר גבוהים מהנרס המקדש. כי להויר את אוילום, אוילום של זמן הבא, זה מספיק. נרס המנויר בסמקדש. אבל להויר את החושך הגולוס, פה צורך נר חניקה, שזה שמונה, שזה למעלה משתלשלס. אז אויר של המעלה משתלשלס יכול להגיע גם לחושך.